הסיפור שישאיר אתכם בשוק. דמיינו שאתם יוצאים לים לדוג, יום שגרתי ורגוע, ואז ברגע אחד הכל משתנה. מתוך המים קופץ טורף ענק ומסוכן, תנין בגודל עצום. מה הייתם עושים? רוב האנשים היו בורחים, נכון? רצים על חייהם, אבל לא אמבו. כאן מתחיל סיפור אמיתי ומטורף לגמרי, בין מפלצת טבע לבין בן אנוש. תנינים הם הטורפים הקדומים ביותר בעולם. הם מייצגים את כל מה שמפחיד אותנו בטבע, אבל הסיפור הבא יראה לנו עד כמה גם היצורים המסוכנים ביותר במים יכולים להפתיע אותנו. האם אי פעם דמיינתם שתנין יכול להפוך לחבר שלכם? זה בדיוק מה שקרה לגיבור שלנו, אמבו, דייג פשוט מאינדונזיה. אז בלי יותר מדי חפירה, בואו נצלול באמת לאחד מהסיפורים הכי מפתיעים ותשמעו. בואו נתחיל. תכירו את אמבו, הדמות הראשית בסיפור שלנו. אמבו היה דייג פשוט מהאי קלימנטן שבמדינת אינדונזיה. כל חייו אמבו עבד בים. הוא לא רצה הרבה מהחיים, רק לפרנס את אשתו ואת בנו הקטן, בוטי, כדי להבטיח לו עתיד יותר טוב. אמבו לא רצה שבנו בוטי יהפוך לדייג כמוהו. אמבו עבד קשה בכל יום בים כדי לצבור מספיק כסף כדי לשלוח את בנו בוטי לבית ספר טוב. בכל בוקר אמבו היה יוצא עם הסירה הטובה והישנה שלו. הוא היה שט לאורך נהר צר ומפותל במשך משהו כמו 10 דקות עד שהנהר מתחבר לים. את הרגעים האלה של הבוקר, שבו הוא שט עד לחיבור של הים, אמבו היה מנצל כדי לחשוב וליהנות מהשקט ומהטבע שמסביב. אף אחד לא היה איתו בזמנים הללו, רק הוא, הסירה והיצורים שמקיפים אותו במים. בוקר אחד, השגרה הזו נקטעה ברגע. השמש עוד לא עלתה במלואה, ואמבו היה שם. כבר בלב הים, חיכה לתפוס את הדג הראשון של היום. המים היו רגועים, הכל היה נראה שקט למדי. אמבו כבר חשב שזה יהיה עוד יום דייג רגיל, אבל אז החכה שלו התחיל להימשך למים בצורה קיצונית. הוא נלחם עם החכה וניסה למשוך את מה שהיא תפסה. הוא חשב לעצמו שזה בטח דייג עצום ותפיסה מעולה, אך פתאום החכה נקרעה, ואמבו עף לאחור. צל ענק עבר מתחת לסירה, משהו שלא דומה לשום דבר שהוא ראה בעבר. זה היה גדול בשביל דג, גדול מדי. הוא הרגיש את הלב שלו דופק חזק וחזק, עד שלפתע תנין התפרץ מהמים מולו. הוא לא האמין למראה עיניו. תנין בגובה מטר נאבק במים, עם שקית פלסטיק ענקית שנתקעה בפה שלו. התנין לא הצליח לנשום, וכל רגע היה קריטי. במקום לברוח, כמו שרובנו היינו עושים, אמבו בחר בחירה שרק אדם משוגע היה עושה. אמבו קפץ למים ממש מול החיה המסוכנת והתחיל במאבק של חייו. אמבו ניסה להוציא את הפלסטיק מהפה של התנין. המים מטיבים לכל עבר, התנין משתולל, אבל אמבו לא ויתר. בכל כוחו הוא ניסה. כל שנות חייו כדייג עצרו בשביל הרגע הדרמטי הזה. אחרי דקות ארוכות, אמבו הצליח לתפוס את שקית הפלסטיק ולשחרר אותה מהפה של התנין, ובכך להציל אותו ממוות בטוח. עכשיו, ברגעים האלה אתם צריכים לזכור שאמבו בתוך המים קרוב לתנין. לכן מיד ברגע שאמבו הוציא מפה החיה את הפלסטיק, אמבו דחף את התנין לאחור וכך הרחיק את עצמו טיפה. אבל זה עדיין לא היה מספיק. אמבו הבין שפה בזירת המים התנין שולט. עכשיו תדמיינו את זה, אמבו והתנין בתוך המים מתבוננים אחד בשני במרחק שהתנין יכול בשנייה להגיע לאמבו שעדיין לא הספיק להגיע לסירה. מה שקרה לאחר מכן הפתיע אפילו אותי. לאחר מספר שניות ארוכות שהשניים מתבוננים אחד בשני, התנין כנראה מבין שאמבו עזר לו, ואז בלי לעשות דבר, התנין התחיל להתרחק אחורה ושחה הרחק. אמבו מיד שחה לכיוון הסירה, טיפס למעלה ולא האמין למה שקרה לו. רק לאחר שהאדרנלין שלו ירד, הוא הבין כמה מזל היה לו. אמבו מספר שאת הרגעים האלה של הפחד, כשהוא במים מול החיה בשטח שלה, הוא לא ישכח לעולם. אבל לא סיימנו פה, כאן הסיפור רק מתחיל. אמבו חשב שזה היה מקרה חד פעמי, משהו לספר עליו בערב ליד השולחן עם המשפחה, אבל כמה שעות לאחר מכן, לאחר שסיים עם הדייג והיה כבר בדרכו חזרה הביתה, הוא שמע השפרצות במים, תזוזה של יצור גדול שוב. אמבו לא האמין למה שראה. התנין חזר, רק שהפעם הוא שחה בצמוד לסירה של אמבו, כמו אחת מחמד שמנסה לשחק. אמבו היה עמום, איך יכול להיות שתנין ייצור קשר כזה עם בן אדם? האם התנין באמת רוצה לשחק או שהוא עדיין לתקוף? אמבו החליט לזרוק לו דג קטן, לראות מה יקרה. התנין, בלי לחשוב פעמיים, אכל את הדג והמשיך לשחות בצמוד לסירה של הדייג שלנו עד לנהר שקרוב לביתו. אשתו של אמבו, שעמדה ליד הנהר שקרוב לביתם, חיכתה לשובו של אמבו כמו בכל יום, רק שהפעם היא הייתה בהלם. תנין ענק שוחה צמוד לסירה שלו. היא התחילה לצעוק לבעלה שיזהר ושיסתכל לאחור, אך להפתעתה אמבו הסביר לה שהכל בסדר. הוא קשר את הסירה למקום וזרק עוד דג לעברו של התנין, ששמח לקבל עוד חטיף. אמבו והתנין היו ממש במרחק נגיעה אחד מהשני, אך מיד לאחר מספר דקות התנין שחה למטה במים והתרחק בנהר.
אמבו הרגיש שהחוויה הזו היא משהו חד פעמית בחיים, אך הסיפור גם פה לא נגמר. במשך מספר השנים הבאות אמבו לא ראה את התנין שוב, אבל יום אחד אשתו התקשרה אליו בהתרגשות בזמן שהוא היה בטיול דייג מחוץ לעיר, ואמרה לו התנין חזר. התנין שבזמן הזה כבר גדל לגובה של 7 מטרים חזר לנהר שקרוב לבית של אמבו, ונראה שהוא חיפש אחר אמבו שיביא לו משהו לאכול. בגלל שאמבו לא היה בבית, אשתו הביאה לתנין קצת אוכל, ונראה שהוא היה מרוצה. הוא אכל קצת ואז נעלם שוב לתוך המים. ביום שלמחרת אמבו היה כבר בבית והוא לא האמין למראה עיניו. התנין שהתברר להיות הנינה חזרה שוב אל ביתו של אמבו. הפעם היא גם נתנה לאמבו להתקרב ממש קרוב, כך הוא גם הבין שזה אכן תנינה. אמבו ממש הכיל אותה וליטף אותה כאילו היא חיית מחמד. התנינה הייתה עצומה והגיעה כבר כמעט לגודל של תנין מבוגר, אך מה שלא השתנה היה האהבה שלה לדייג שלנו. אמבו החליט לקרוא לתנינה ריסה. בכל פעם שריסה הופיעה שוב אמבו הכיל אותה. הקשר בין הדייג המטורף לחיה המפחידה היה מרשים בטירוף, והרבה מהשכנים התחילו לספר את הסיפור של אמבו והתנינה שלו, ריסה, וכך הסיפור התפרסם כל כך. ריסה הייתה מגיעה לפתח ביתו של אמבו בנהר כמעט כל יום ומחפשת אותו שייתן לה קצת יחס ואוכל כמובן. החיה הקטלנית הזו הפגינה התנהגות שמזכירה חיית מחמד נאמנה הרבה יותר מאשר חיה מסוכנת, ונראה שהתנינה אכן זכרה לאמבו את היום שבו הוא הציל אותה. אבל זה לא היה רק אמבו, גם בנו בוטי התחבר לריסה, ובכל פעם שהייתה חוזרת, אמבו ובנו היו יוצאים יחד להאכיל אותה בדגים ובבשר שהיה להם. הקשר בין האבא לבן רק התחזק, ובוטי הקטן גדל לאט לאט והתחיל להרגיש אחריות לסביבה שבה הם חיים. הוא ידע איך הפלסטיק שהיה בנהר כמעט הרג את ריסה, ולכן הוא החליט לפעול בעניין. הוא התחיל לאסוף זבל והשפעה מהנהר בכל שבוע, וסיפר לאמבו שהחלום שלו הוא להשפיע על ניקיון הסביבה שבה הם חיים. הקשר הזה בין אמבו לתנינה נמשך יותר מ-20 שנה. ריסה הפכה לחלק מהחיים של אמבו, ובכל פעם שהיא לא הייתה מופיעה, הוא היה לוקח את הסירה שלו ויוצא לחפש אותה. בדיוק כמו שמחפשים כלב כשהוא הולך לאיבוד. אמבו לא היה עוזב עד שהוא היה מוצא אותה, מאכיל אותה ומוודא שהיא בריאה. אפילו בימים שאמבו היה הולך לתקופה והיה רחוק מהבית, הוא היה דואג שמשפחתו, חברים ושכנים היו מאכילים את התנינה. הסיפור הזה מוכיח לנו שאפילו הטורפים המסוכנים ביותר מבני האדם יכולים להפוך לחברים שלהם אם רק ניתן להם הזדמנות. כמובן שזה לא המלצה שלנו, ואם אתם רואים תנין, תברחו. אבל ריסה לא הייתה סתם תנינה, היא הייתה חברתו הטובה של אמבו, והקשר הזה נחת בלבבות של כל מי ששמע על הסיפור המיוחד הזה. ושוב חכו, כי הסיפור המדהים הזה עוד לא הסתיים. אז לאחר שהסיפור התפוצץ ברחבי העולם, אלפי אנשים רצו לשמוע עוד, ולכן אמבו נהיה אשכרה פעיל ברשת. הוא ואשתו למעשה מצלמים ליוטיוב ולטיק טוק את החיים שלהם עם ריסקה התנינה. וכן, קוראים לה ריסקה, תסלחו לי שקראתי לה ריסה. בכל אופן, לפני לא הרבה זמן, אמבו הגיע למיליון מנויים ביוטיוב שלו, וכמובן, הוא קיבל את כפתור הפליי בטן המפורסם של מיליון הסאבים. ונחשוב מה הוא עשה עם זה. כן, הוא רצה ישר לריסקה והראה לה את ההישג המדהים שלהם. וזה לא הכל, בזכות ריסקה, החיים של אמבו ומשפחתו רק השתפרו. הוא אפילו פתח עסק תיירות שבו הוא מזמין אנשים מכל העולם לבוא ולבנות את ריסקה ואפילו ללטף אותה. אז הגעתם עד סוף הסיפור, תגיבו למטה בתגובות #תנין ונסמן לכולכם לב, כך נדע שצפיתם עד הסוף. ספרו לנו גם מה דעתכם על הסיפור המופלא הזה. ואם הייתם רוצים עוד סרטונים על סיפורים מעניינים שכאלה, אל תדאגו, לא שכחנו מהאבטר, פשוט מגוונים לפעמים. אז בסדר גובלינים, אני הייתי עומר, וזה הסרטון של היום. מקווה שנהנתם. אל תשכחו לעקוב אחרינו באינסטגרם, וכמובן, אם אהבתם, תעשו לייק, ואם מה שאהבתם, תעשו סאב. ואם אתם רוצים להתעדכן על כל סרטון חדש שעולה בערוץ, פשוט תלחצו על הפעמון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.